טוב, אז כולם בסרטון של היום אנחנו הולכים לשחק עם הדמויות עם הכי הרבה גביעים עד שאנחנו מגיעים למקום שני וראשון. אז בואו נתחיל ואני אגיד לכם כמה דברים שקרו בזמן האחרון. אז יאללה, בואו נתחיל. אז תקשיבו, דבר ראשון, אז יש סרטון סטאפ אבל בשורטס. אתם מוזמנים ללכת, ללחוץ על הלייק שם וגם לצפות בסרטון. הסטאפ שלי נראה באמת יפה, אז אני ממליץ לכם. אני הולך לשפר אותו ממש בשנה הקרובה. אני הולך לשפוך את הסטאפ הזה לסטאפ הכי יפה שאפשר, והולך להיות הרבה יותר משתי מסכים, הולך להיות לפחות 3. לפחות 3 מסכים יהיה. לא, די, לא בא לי, יש! לא בא לי להיפסל, לא בא לי עכשיו להיפסל, אין לי כוח להיפסל עכשיו. לא, די, צל, לא. טוב, אנחנו נעזורים. תמיד רציתי את הדבר הזה, אתם ידעתם? אותו, כן, את הסקין הזה. תמיד רציתי אותו. היה חלום שלי להשיג אותו תמיד. מחמוד! נו באמת, אוף. חכו שנייה, אני צריך ללכת לצל לשדרג אותו עד הסוף, ואז עכשיו נלך לכאן. לא, חכו, נלך נו, מה יש איתי? לחנות, ללכת לצד, וזה. מה? אני צריך לקנות סופר זיזה? מורטיס, באמת, אוף. ציפיתי שזה לכל בן אדם. כיף לשחק, אתם יודעים, ממחשב. כן, זה ממש אחלה לשחק ממחשב. וואו, איך אני עייף, אתם יודעים בכלל מה השעה? 11:40. ממש מוקדם. קמתי בסביבות 10, כי אין לי כוח לסלם סרטון עד הבוקר. טוב. לא, מחמוד! לך מחמוד! איי. לא להיכנס. יפה, ילד טוב. מה, איך נשארו רק 8 ברולרים? איך זה אפשרי כמעט? אני מפחד כי הוא ראה אותי. אוקיי, יש שם בן אדם. זה אנחנו יודעים. יו, לא. צוחקים עליי, באמת צוחקים עליי. איך הוא בכלל יכל לעבור? איזה דבר הזה. גם מי שלא יודע, יש לי מועדון, קוראים לו פלייטיים בעברית. כנסו. לא ידעתי שהסרטון הזה הולך להיות כל כך ארוך. באמת לא ציפיתי שהסרטון יהיה כל כך ארוך. ותקשיבו, אם יש פה יוטיוברים שמשחקים מיינקראפט, אז כאילו אני יוצר שרת מיינקראפט כמו הפרלמנטום, אבל ליוטיוברים קטנים, וכל מי שרוצה להצטרף כמובן שידבר איתי בדיסקורד. וכן, השארת דיסקורד שלי בתיאור למטה, אז תיכנסו, ואז אתם יכולים להיכנס לאנשים, דברו איתי שם, אני אחזיר לכם תשובה שאם אתם יכולים או לא יכולים להיכנס. בינתיים יש, כולל אותי 5 יוטיוברים, אחד עם 7,000 סאבים. איזה בן אדם, מגעיל, עושה לי אורודו,
ואז תוקף אותי. איך זה בן אדם מגעיל. איך. חיית לילה, ממש יפה. לא סתם הגעתי איתו לכל כך הרבה גביעים עם הברולר הזה, זה פשוט ברולר שיש דרך אחת לנצח. להיות כאן פשוט. אוף, אנשים שונאים אותי, באמת, אנשים שונאים אותי. אנשים באמת כל כך שונאים אותי. זה הדרך היחידה לנצח פה. תזכרו פשוט בחשבון שאם אתם תצאו, אנשים יראו אתכם, אז אתם צריכים לעשות את זה בחשאי. בחשאי, כאילו. אבל אני יכול לבקש ממכם משהו קטן, בבקשה שימו סאב, אני מתחנן. כי זה ממש עוזר לקדם אותי. וממש כאילו, כל סאב אני ממש מעריך ברמה כזאת, כל סאב שיש, אני פשוט מעריך. והמטרה שלנו זה להגיע ל100 סאבים. כי 100 סאבים גם הערוץ ממש יגדל, והמטרה אחרי 100 סאבים זה 500 ואז 1,000. שאלה 1,000 אני לא בטוח אם נגיע, אבל אני מצפה שבשנה הקרובה אנחנו נגיע. ויש לי גם מטרה, עד סוף החופש הגדול להגיע ל100 סאבים. עד סוף החופש. כולם אמרנו שגם מותר מקום שני, רק אומר. מותר גם מקום שני. אוקיי? הצלחנו. כולם מותר מקום שני. כי יותר מקום ראשון ממש אפשר. הנה עכשיו יש לנו את... אני לא יודע איך אומרים את השם הזה? קנגוק. נקרא לו מוחמד. אז יאללה, בוא מוחמד. תראו אותו איך הוא שמח. למה עשיתי את זה בדיוק? למה זה קופץ לי? יש! יואו, איזה התרגשות, הצלחתי להרוג אותו. מוחמד! לא, למה לפגוע? למה לפגוע? אנחנו חברי אמת. מוחמד? לא. לא מוחמד. כולם מוחמדים. היום יש לי בעיית המוחמד. למה אתה עושה לי איקס, יא חמוד? יא חמוד! אומרים לך שאתה חמוד, הבנת? מה? איך הצלחתי? מישהו יכול להסביר לי איך הצלחתי? אני בשוק שהצלחתי להרוג אותו. אני רואה שאנשים נשרפים כאילו, ואז כאילו יש לי את האפשרות לתת בוש, ואז כאילו פשוט אני יכול לנצח בקלי קלות. דווקא גם רציתי את אמבר, נראה לי ככה קוראים לה. זה הקרב המכריע שלי נגד אמבור. כן, אני ב100%. למה אמרתי? הפסדתי כי עברתי לאיכשהו לאימייל שלי, לא יודע. עוד עכשיו יש לנו את זה. הייתי מקום שני, כולם לא שמתי לב.
אז נעבור לברולר השני שזה מורטיס. מה? נסיים את הסרטון פה. אז יאללה ביי, שימו סאב ונתראה בסרטון הבא של פלייטיים.